התחנות הישנות. עמוד, שלט צנוע, קופת צדקה, מספיק. גשם, מטריה. קו 2, מגיע לתחנה. גורנישט, אותו דבר. תושבי בני ברק, תתחדשו. עשרות תחנות חדשות ושלטים חכמים ברחבי העיר שיעזרו לכם בתכנון מדויק של הנסיעה. מהיום הופכים את ההמתנה לנוחה ונעימה. לפרטים נוספים, מוקד כל קו, כוכבית 8787. עיריית בני ברק, משרד התחבורה וחברת נתיבי איילון. נעים לעתיד.